ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לבלומפילד, ברוכים הבאים למחזור החמישי של ליגת ווינר. בני ריינה פוגשת את בית"ר ירושלים השנייה מול הרביעית. זה היה אמור להיות בגרין, אחר כך עבר לכאן עם קהל, אבל בסופו של דבר, מהסיבות המאוד מובנות במציאות המורכבת שלנו, אנחנו נראה כאן את משחק הצמרת הזה בלי קהל. איפה התכלס? עכשיו מיכה מעביר את הכדור, מקבל אותו בחזרה ומקפיץ לרחבה, זה מגיע כמעט, זה עדיין לא נגמר, זה סאנו מנסה בעיטה, קרן. התקפה נהדרת. כן, התקפה מצוינת של בית"ר. שוב, בשליש האחרון אתה רואה את בית"ר האמיתית. גאנם עושה תנועה, הכדור הזה אליו, וגאנם ינסה מזווית קשה, הוא ימשיך פשוט, והוא ממשיך וכמעט מבקיע. קייס גאנם. סוף סוף יציאה נהדרת, וקייס גאנם, אתה יודע, הוא בעט לשער כי אף אחד לא הספיק להצטרף אליו. אני חושב שאם שקר היה מגיע בזמן, תסתכל איזה כדור גדול נתן פה גאנם, ההגנה עם הכדור שלו בעצם פתח את כל ההגנה, ואז בא הכדור העומק המצוין. מיכה מצליח להשתלט על הכדור, שועה לידו, הכדור טוב אל ג'ורג', ג'ורג' משתלט, ג'ורג' מצליח, וג'ורג' נופל, מועד, אין הכשלה, אומר מזרחי. וחוטבה פה גולש מסוכן, אבל זה על הכדור, על הכדור, הרגל שלו על הכדור. שועה במרכז רוצה את הכדור, סורו הולך קצר אל מיכה, מיכה ינסה דאבל פס, טריפל פס, עכשיו תגיע בעיטה, בעיטה טובה ועדיפה עוד יותר טובה של עמוס. סוף סוף ניסיון של בית"ר ירושלים, ניסיון אמיתי, ראשון למסגרת בערב הזה, אבל טוב מדי פעם לעצור ולהגיד להם תפסיקו. הכדור עולה ונלקח החוצה, מרסלן. זה תוצאות המפגש שראית בין ג'ורג' לנמניה. הנה כאן הדחיפות האלה. זה לא שדור מיכה הלך יפה. זה נהדר, זסנו ממשיך, עדיין עם הכדור, זסנו! ובית"ר ירושלים לא מצליחה להבקיע. שועה כועס על... לא, הוא עכשיו בא בטענות על זסנו, למה מסרת חזק? מיכה, כדור נהדר, ג'ורג' מול השער, ג'ורג' מבקיע! 1-0 בית"ר ירושלים בדקה ה-54. כדור נהדר של מיכה אל ג'ורג', ומזה את זה אי אפשר להחטיא. איזה סיבוב של מרון ג'ורג', איזה כדור של דור מיכה, אין נבדל. 1-0 בית"ר. אין נבדל כי חוטבה לא יצא בזמן עם ההגנה שלו, וקודם כל דור מיכה עם כדור גדול, הוא הסתובב איתו, הלך איתו, חיפש, בסוף הוא ראה את החור בהגנה, ומרון ג'ורג' שבחצי הראשון אמרתי לך שהוא עובר שחקנים כמו בפוטבול דרך הגוף, הפעם הוא משתחרר נהדר. אבל כרגע בית"ר לוחצת להשיג את השני. טועמאסי משגר את הכדור ימינה, מיכה מקבל את הכדור, מיכה משאיר את זה, האם השני מגיע עכשיו? כן! איזה יופי של ביצוע! ירדן שועה, בית"ר ירושלים 2, בני ריינה 0, נראית נהדר, ומגיע לצהובים להוביל כאן בתוצאה הזו. נראה מה זה שינוי טקטי אחד, איך יכול לשנות את המשחק, איך בית"ר ירושלים זיהתה את זה. ברק יצחקי, ואני אומר גם אלמוג כהן, כי אלמוג כהן מתחבא פה באיזשהו מקום והוא מעורב מאוד בהחלטות האלה. 2-0 מוצדק לבית"ר ירושלים במחצית הזאת. בית"ר יצאה אחרת ונראית מצוין, ריינה בינתיים לא קיימת. זה ממשיך, הנה עוד אחד מגיע עכשיו, כמעט השלישי. מה קורה לריינה? מימר צועק, לא מבין. הנה שועה, ג'ורג' יחד איתו, 4 שחקנים בהתקפה הזו של בית"ר ירושלים, גם מוזי שם, גם סורו שם, הכדור צריך ללכת למוזי, זה כדור טוב, וזה כמעט השלישי. איזו החמצה, איזו החמצה. הוא בישל לו גול כזה למוזי. לא, זה היה גאוני הבישול ההוא מול נתניה. אז מה שונה? זה גם זה כדור. אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר, רק שהפעם מוזי מחמיץ, זה אותו כדור. הרחקה לא מספיק טובה, עוד בעיטה מרחוק, וגד עמוס לוקח את השלישי של בית"ר ירושלים. צעיר בית"ר נראית מצוין. מרקוביץ' עם הניסיון הזה מרחוק, עצר יפה. תראה, יש עוד 6 דקות. כן, אבל הקבוצה קצת כבויה היום, משהו כבוי בה. מוזי מעביר את זה למרכז, הכדור בחוץ. תראה, המחליפים של בית"ר ירושלים נכנסו, עושים פה דברים נהדרים. ויסיים
ערב בלי קהל, אבל ערב עם המון משמעות לברק יצחקי ובית"ר ירושלים. 2-0 מרשים, יעיל, אפילו מוחץ. בית"ר הייתה יכולה גם להבקיע עוד ועוד, אבל גם ה-2-0 הזה מספיק